באתי לשמח אתכם בלילה לבן, למרות שאני לא בענייני לילה לבן, אני כבר בעשר במיטה. אם אני כבר, זה לא מעניין. אבל זה לילה לבן שלנו. גם אתם הולכים לישון לבן בחצי, לא? חוץ מהסדרות וכל אלה. אבל נגיד שזה לילה לבן. וגם לי וגם לכם. ואני מאוד אשמח אם, כמו שעשיתם עכשיו, תשתתפו בכל שיר שאתם מכירים, ונעביר לכם אנרגיות חיוביות, ואתם לי. אנחנו נמשיך בשיר שנכתב במלחמת יום הכיפורים, שכתב קובי אושרת, זה שעשה את הללויה, ובאמת כל הכבוד לו. והוא כתב את השיר הזה, זה שיר קצת יותר עצוב, אבל מלנכולי בערך. אתם מכירים אותו. Oh,